הטוויטר של הרב לייטמן. איננו מסוגלים להתאחד זה עם זה, ולא ניתן להתקיים ללא הייחוד. איננו יכולים להביס זה את זה, ולא ניתן להשתחרר מכוח הרע, מהאגואיזם. הגענו למבוי סתום ואיננו יודעים מה לעשות, אך יש לנו אפשרות להטות את כף המוזניים לכיוון זה או אחר. שני כוחות פועלים בחברה, כוח האיחוד, האהבה, ההתקרבות, הדו-שיח, שיתוף הפעולה והכוח שמרחיק בבני האדם, שמעמיד אותם זה לעומת זה, שיוצר תחרות. קיימות תקופות התפתחות הן לכוח הראשון והן לכוח השני. איננו יכולים לשלוט בתהליכים אלה. מה ההבדל בין המועדים והחגים הקבליים למועדים וחגים חילוניים דתיים? ההבדל ביניהם טמון בכך שהמועדים והחגים הקבליים נובעים ממקורם האמיתי, התורה, האור העליון שיורד מהבורא, והמימוש שלו בתוך רצון, שהוא החומר שנברא.